ובחרנו להזמין, אגב, הישראלי היחידי שהביא מדליה מהאולימפיאדה האחרונה. כל הזמן דיברו על היהודייה פה, מביאות מחיאות כפיים. וירון דיבר על המאמן, ואין ספק שכדורסל, ויש לי איזשהו עבר בתחום הזה, זה אחד המשחקי כדור הספורטיביים של המאמן, יש השפעה גם בריל טיים. מה שלמשל בכדורגל הרבה יותר קשה, הוא גם יותר רחוק מהם, גם הוא הרבה יותר מוגבל בכמות החילופים. והנושא שחשבנו לדבר עליו עם דיוויד, אפרופו אסטרטגיה, הרבה פעמים אני שומע ברעיונות ששואלים מאמנים את דיוויד לגבי תוכנית המשחק. מה תהיה תוכנית המשחק, ומה היה בתוכנית המשחק, ומה השתבש בתוכנית המשחק. מה זה אסטרטגיה? אסטרטגיה זה התוכנית של הפירמה, של הארגון, להשיג את המטרות שלה. עכשיו, כדי לעשות את זה, היא משתמשת במשאבים, היא צורכת משאבים, ועכשיו יש פה שאלה, know-how, איך היא משתמשת במשאבים האלה? אז בעולם העסקי זה אנשים, זה כסף, זה נדלן, זה הרבה מאוד דברים, ואנחנו יכולים לראות שדברים שעבדו אתמול כבר לא עובדים מחר. אין ערך, למשל, נוקיה. חברה ווינרית, אגב, בת עוד מעט 140 שנה, ואנחנו רואים שלמרות שבמשך שנים היא מאוד מאוד הצליחה, מישהו בא מאחור ועקף אותה באופן מפתיע. אז כמו, ואני מאוד מתחבר למה שאמר ירון, וגם אני, מסתבר שיש עוד כמה שעושים את זה, משתמש הרבה מאוד במטאפורה הזאת של ספורט כדי להמחיש עקרונות ניהוליים. אז השאלה הראשונה שאני רוצה להפנות לך, דיוויד, אין ערך המשחק היום של נבחרת ישראל בכדורגל ומחר המשחק של נבחרת ישראל בכדורסל. ישראל במשך שנים רבות הייתה די מצליחה באירופה. היינו ממש בטופ של הכדורסל האירופי. אני עד היום זוכר את עצמי יושב בשין ג' והיה מותר אז להחזיק רדיו, ואני זוכר את השידור על המקום, שזכינו מקום שני באליפות אירופה, שרלף קליין אימן, ניצחנו את יוגוסלביה הגדולה, שאחרי זה התפרקה לחמש מדינות, ואפרופו מיזוגים ורכישות והתפצלויות, אחת מהבעיות של הכדורסל הישראלי כנראה זה שרוסיה התפצלה לאיזה 16 או 17 נבחרות, ויוגוסלביה הגדולה זה 4-5 נבחרות, ואין להם שם בעיה של משאבים. אז השאלה שאני רוצה לשאול, מה השתבש לנו? זאת אומרת, בעבר גם לא היו לנו שחקנים מי יודע מה גבוהים, והיום אנחנו במצב הרבה פחות טוב ממה שהיינו בעבר. מה קרה? טוב, קודם כל, עובד? לא. לא עובד. רובוטית? Working, אוקיי. בוקר טוב לכולם, קודם כל. ותודה גם לכולם שחשבתם להזמין אותי, איש ספורט פשוט, לפורום כזה, שעתידנו עומד על הכתפיים שלכם. אני תמיד עושה את זה, אני אוהב קצת לדחוף את הלחץ לאחרים, כי אני חי בזה כל הזמן. אז כל מה שיקרה לי בעתיד זה אשמתכם, אז אני מקווה שתלמדו טוב ושתצליחו. כי התקציב שלי יורד. אוקיי, ואני צריך אתכם בשביל קצת לשכנע את הבעלים להשקיע יותר ולעזור לי למצוא יותר משאבים על מנת לעזור לי להצליח בקבוצה המקצוענית הקטנה שאני מאמן במכבי תל אביב. לענייננו, בכל מה שקשור לנבחרת ישראל, ואני חייב לציין שאני בעבר עבדתי בנבחרת ישראל, הייתי חלק מאותן הצלחות שאתה מדבר עליהן, אבל אם ספציפית אנחנו מדברים על ההישג הנפלא שזה היה בשנת 80, 79, 80, כן. אני רוצה לציין עובדה שבזמנים האלה שרלף קליין היה מאמן, היו בקבוצות לא פחות מחמישה מתאזרחים. זאת אומרת, הקבוצה הזאת הייתה מורכבת למעשה מחמישה אמריקאים ועוד שבעה ישראלים. תלך לספרים שלך ותסתכל טוב טוב. הניצול משאבים שהיה אז היה מאוד חכם ומאוד יעיל, וגם הייתה אחת הסיבות שהחוקים בפיבה השתנו. כי היום בנבחרות מותר לך מתאזרח אחד בכל קבוצה,
אני בעצמי בנבחרת רוסיה הרווחתי לא במעט על חשבון ג'י.אר. הולדן, שהוא אמריקאי שקיבל פספורט רוסית מאיזשהו דרך שאני לא בדיוק מבין, אבל שם שפוטין מחליט לחתום על משהו, זה לא בעיה. זה קצת שונה מהמשרד הפנים אצלנו. ולקחנו אליפות אירופה היסטורית לרוסיה החדשה. הרבה היה בגלל לא, האמת. כי בכל מדינת רוסיה היום יש בערך 150 מיליון אנשים, אני לא יכול למצוא רכז אחד. חיפשת אותו? אני מחפש, ואני אתייחס לזה גם יותר מאוחר בהרצאה שלנו. ופה בישראל יש בעיות דומות. איפה שהיינו, או איפה שהיה חסר לנו, או תפקידים, או כישורים ספציפיים, יכולנו למצוא בזה שאנחנו, לשמחתנו, מדינה של עולים, או יכולנו להעלות אנשים ולהביא אותם ולעזור לנו לסתום חורים ולחזק ולתחזק את הקבוצה. אני לא חושב שזה מדויק שהכדורסל בנבחרות של ישראל בהחלט ירד, בטח לא באופן דרסטי. אנחנו 11 שנים ברציפות, אני לא יודע אם זה כולל השנה, שזה יהיה, אני מבטיח לכם, הגענו לאליפות אירופה. השאלה מה אנחנו עושים שאנחנו מגיעים לשם, אוקיי, כי שם, אוקיי, היום יש יותר קבוצות ממה שהיו פעם, אבל מה הטופ-סטופ שלנו? ואני לא יודע אם זה קשור כל כך להרכב כמו שזה קשור לסיסטמה שבה אנחנו מפתחים ומנצלים את המשאבים הקיימים שיש בתוך המדינה שלנו. לכדורסל. אז מה הבעיה שם? זאת אומרת, המשאבים כנראה לא השתנו, אנחנו יותר חכמים, אנחנו יודעים יותר נכון איך לא לגדל... בטוח שאנחנו יותר חכמים, אנחנו חושבים שאנחנו יותר חכמים. זה בטוח. אגב, איפה ירון? זה נורא מעניין פה במדינת ישראל בכלל, בטח בביזנס ועוד יותר בכדורסל. שלכל שני אנשים יש שלוש דעות. תסביר לי איך זה יכול להיות. אני עד עכשיו לא, אני מאמריקה, מה אני מבין, אתה יודע, אני עוד לא הספקתי להבין איך כולם יודעים הכל ואיך כולם יכולים להתווכח עם כולם למרות שהם חושבים אותו דבר. זה לא מסתדר לי בדיוק. אני שהייתי שחקן מקצועני והפכתי להיות שחקן מאמן, פתאום הפכו לי החיים. לא, שלושה הבדלים מהותיים בין להיות שחקן מקצועני לבין להיות מאמן. קודם כל, בתור מאמן מקצועי, אתה יושן פחות. כמו שאתה מנהל ואתה עומד מול העובד שלך. דבר השני, בתור מאמן מקצועני, אתה דואג הרבה יותר. אבל הדבר הכי קריטי, וזה הדבר השלישי, זה פתאום שאתה נכנס לתפקיד, כולם יודעים יותר ממך. ואתה בתוך כל זה צריך להחליט ולהנחות ולהנהיג ולכוון ולייצר שלמעשה, לא משנה מה תעשה, כולם שואלים שאלות, מבקרים, מתקיפים, פותחים בוועדות חקירה. ואני חושב שאנחנו נחזור לעניין של השכל, זה לא כל כך השכל שיש לנו, זה הכושר העמידה שיש לנו והדרך שבה אנחנו מתנהלים והדגלות שיש לנו לשיטה שלנו, לפילוסופיה שלנו ולדרך שלנו. כי כל כך קל, כל כך קל, אני אגיד את זה, לסטות מהדרך, ליפול ולהיות קורבן לביקורות ול... לדעות של האחרים, שאתה למעשה מאבד את הפילוסופיה שלך. ובנבחרת ישראל, זה שנים, 20 שנה, אני לא יכול להגיד לך מה הפילוסופיה, מה הדרך, okay. על מה החליטו. במילים אחרות, אולי אין פה אסטרטגיה בעצם ברורה, איזושהי תפיסת עולם, איך לא יכול לעשות. עקבית לא, בהחלט שלא.